פרק י"ב. ואלה הבאים אל דוד לצקלג עוד עצור מפני שאול בן קיש, והמה בגיבורים עוזרי המלחמה. נושקי קשת מימינים ומסמילים באבנים ובחיצים בקשת מאחי שאול מבנימין. הראש אחיעזר ויואש בני השמעה הגבעתי, ויזיאל ופלט בני עזמוות, וברכה ויהו הענתותי. וישמעיה הגבעוני גיבור בשלישים ועל השלישים. וירמיה ויחזיאל ויוחנן ויוזבד הגדרתי, אל עוזי וירימות ובעליה ושמריהו ושפתיהו החריפי, אל קנה וישיהו ועזראל ויועזר וישובעם הקורחים. ויועלה וזבדיה בני ירוחם מן הגדור. ומן הגדים נבדלו אל דוד למצד מדברה גיבורי החיל, אנשי צבא למלחמה, עורכי צינה ורומח, ופני אריה פניהם, וכצבאים על ההרים למהר. עזר הראש, עובדיה השני, אליאב השלישי, משמנה הרביעי, ירמיה החמישי, עתי השישי, אליאל השביעי, יוחנן השמיני, אלזבד התשיעי, ירמיהו העשירי, מחבנאי עשתי עשר. אלה מבני גד ראשי הצבא, אחד למאה הקטן והגדול לאלף. אלה הם אשר עברו את הירדן בחודש הראשון, והוא ממלא על כל גדותיו, ויבריחו את כל העמקים למזרח ולמערב. ויבואו מן בני בנימין ויהודה עד למצד לדוד. ויצא דוד לפניהם ויען ויאמר להם, אם לשלום באתם אלי לעוזרני, יהיה לי עליכם לבב ליחד, ואם לרמותני לצרי, בלא חמס בכפי, ירא אלוהי אבותינו ויוכח. ורוח לבשה את עמסי ראש השלישים, לך דוד ועמך ונישי, שלום שלום לך ושלום לעוזריך, כי עזרך אלוהיך, ויקבלם דוד ויתנם בראשי הגדוד. וממנשה נפלו על דוד בבואו עם פלשתים על שאול למלחמה ולא עזרום, כי ועצה שלחוהו סרני פלשתים לאמור, בראשנו ייפול אל אדוניו שאול. בלכתו אל צקלג נפלו עליו ממנשה עדנח ויוזבד וידיעאל ומיכאל ויוזבד ואליהו וצילתי ראשי האלפים אשר למנשה. והם עזרו עם דוד על הגדוד, כי גיבורי חיל כולם, ויהיו שרים בצבא. כי לעת יום ביום יבואו על דוד לעוזרו עד למחנה גדול כמחנה אלוהים. ואלה מספרי ראשי החלוץ לצבא, באו על דוד חברונה להסב מלכות שאול אליו כפי אדוני. בני יהודה נושאי צינה ורומח 6,800 חלוצי צבא. מן בני שמעון גיבורי חיל לצבא 7,100. מן בני הלוי 4,600. והוידע הנגיד לאהרון ועמו 3,700. וצדוק נער גיבור חיל, ובית אביו שרים 22. ומן בני בנימין אחי שאול 3,000. ועד הנה מרביתם שומרים משמרת בית שאול. ומן בני אפרים 20,000
ו800 גיבורי חיל, אנשי שמות לבית אבותם. ומחצי מטה מנשה, 18,000, אשר נקבו בשמות, לבוא להמליך את דוד. ומבני יששכר, יודעי בינה לעתים, לדעת מה יעשה ישראל, ראשיהם 200, וכל אחיהם על פיהם. מזבולון יוצאי צבא, עורכי מלחמה, בכל כלי מלחמה, 50,000, ולעדור בלא לב ולב. ומנפתלי שרים א', ועמהם בצנה וחנית, 37,000. ומן הדני עורכי מלחמה, 28,600. ומאשר יוצאי צבא לערוך מלחמה, 40,000. ומעבר לירדן מן הראובני והגדי וחצי שבט מנשה, בכל כלי צבא מלחמה, 120,000. כל אלה אנשי מלחמה עודרי מערכה, בלבב שלם באו חברונה, להמליך את דוד על כל ישראל, וגם כל שרית ישראל, לב אחד, להמליך את דוד. ויהיו שם עם דוד ימים 3, אוכלים ושותים, כי הכינו להם אחיהם. וגם הקרובים עליהם, עד יששכר וזבולון ונפתלי, מביאים לחם בחמורים ובגמלים, ובפרדים ובבקר, מאכל קמח, דבלים וצימוקים, ויין ושמן, ובקר וצאן לרוב, כי שמחה בישראל.